מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים, קדימה, צריך איכשהו עכשיו בטח להיכנס לארמון, להתגנב פנימה, לעשות איזה משהו, מישהו, נגד מישהו, איכשהו להיכנס לשם, זה מקום ענק, זה שטח ענק, בטח יהיה קשה, זה יהיה ממש פרק שלם, אני חושב, רק להתגנב לשם. עצרנו פה, עצרנו פה למטה, עצרנו פה. צריך לדבר פה עם הבחור. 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 יש חורים. יש חורים בזה, בארמון, אוקיי. There are guards everywhere. No one is getting in or out of that place without being caught. יש There might be a way in along the northern wall. I should take a look. יש חורים פה באזור. צריך לחפש. צריך לחפש מקום כניסה. זאת אומרת, זה, החורים זה הדברים האלה. איך שאני מבין, אבל צריך לחפש פה מקום טוב בשביל איכשהו להתגנב פנימה. פה ייתנו, לא ייתנו, מה זה המקום הזה? הנה, נראה לי מפה אפשר להיכנס, יפה יפה. אתה רואה, מפה אני לא יכול, אני יכול מפה יכול, מה בעיה? נו הנה, נכנסתי. לקיר הזה אני לא יכול לטפס כי הכל פה קוצים, הכל פה בלגן. זה לאן מוביל אותי. זה לא מוביל אותי לשום מקום. הבנתי. זה לא מוביל אותי לשום מקום. אולי מהצד השני אני צריך דרך הים איכשהו לעשות את הסיבוב ולהגיע אחר כך לחרת הזה לחורים האלה שיש בתוך הקירות או משהו כזה. אני אנסה פה מכיוון הים להגיע. בעיקרון פה יש... הכל סגור פה. הכל סגור. תערב בטוח אני לא יכול לשנוח פה. כי יש תערוב עם החץ בקשת יוריד להיות. נעשה סיבוב, נראה פה מה יש. זה רק מכאן. איפה היה אבל החור הזה? הנה. אם אני אשלח את הציפור... טוב, ציפור אי אפשר. פה יש חור. עשיתי סיבוב מסביב הארמון הזה. מכאן גם אי אפשר. אין, זה רק לכאן איכשהו להיכנס. איך אני אמור להיכנס מכאן? זה רק איכשהו ככה, בשושו מפה. זה
זה רק איכשהו מכאן להגיע אליו, לחסל אותו. כופף, תכופף. נגיד, נכנסתי. נגיד, נכנסתי, אני פה. הלאה, אחד הלך. בואי, יש פה מלא. There is a steward here loyal to Ali. He will be somewhere near the cookhouse. Cookhouse? איזה, איפה cookhouse? תראה פה כמה, יאללה. איפה בית ה... איפה זה? איך אני אמור זה להסתובב פה? טוב, את זה אני צריך לחסל. אחד לכאן, אחד לכאן, להרביט הגופות קודם כל. אוקיי, זה עשיתי. תראה כמה יש פה, יש פה שורה של אנשים, יש פה שורה של אלה. זה יהיה בלתי אפשרי להיכנס לכאן. לאן צריך להגיע? אני שם של מושג. כמה הם פה? פה מלא. איפה חדר הבישולים? אני לא יודע. חדר הבישולים? איפה אני יודע איפה זה חדר הבישולים? אין לי מה לחפש פה. אין לי מה לחפש במקום הזה. תטפס למעלה אולי? מלמעלה איכשהו. למעלה יש גם חבר'ה, אוקיי, אותם אני יכול להוריד, שום בעיה. אחד הלך, עוד אחד הלך, הלאה. הכל טוב, הכל טוב, יופי. אין לי את העורב, אני לא יכול עם העורב לעשות כלום. אני לא יכול לעשות כלום עם העורב. מקום ממש בעייתי. בוא נעלה פה. עמק.
איפה החדר של הטבח? אני לא מבין, איזה חדר של טבח? איפה החדר של הטבח? מי זה הטבח הזה, לעזאזל? זה נראה כמו טבח, פה נראה כמו מטבח, זה נראה כמו מטבח. יש פה את הטבע הזה שמסתובב. אה, זה הטבח, אוקיי. Okay, you are Ali's man? I saw your red dash. We must be quick. Wasif is in the inner garrison. I can get you through a side entrance, but we cannot be seen together. Follow me at a distance, and stay out of sight. I understand. Tell me when you're ready to go. נו, אני מוכן. לאן הלכת? זה כל הכל הקטע. הוא יוביל אותי, אבל אסור לי להיות לידו. אוקיי, בסדר. I heard the same thing at Damascus Gate. You don't want to know. I hope they fix the wall soon. You're בסללים, שאף לא יראה אותי. ואיך אני פה יהיה בסללים בדיוק? איפה הולך? אה, הוא מחכה לי. הוא מחכה לי, אוקיי, הוא מחכה לי. סאמק מטומטם. אוקיי. אם אני נכשל לא יכול לעזור לי שוב. צריך פה זהיר רצח. הוא לא הורג אותו ככה. לא, לא, פה צריך להיות זהיר רצח. חכה שנייה, חכה שנייה, איפה הוא? הוא למטה. צריך לחסל אותו, זה בטוח. This is the barracks. Wasif's room is probably further inside. זה גם הייתי מוריד אותו. אבל אה, הנה, זה מה זה סימן שאלה שם. צריך לעקוב אחריו. מה, ללכת לכאן? איך אני אמור ללכת לכאן? אתה
מסתלבט, יש פה כל כך הרבה חיילים שירו אותי 100%, איך אני אמור ללכת לכאן, אני לא יודע. לקפוץ על הדבר הזה? אה, זה בעיה. אני הייתי קופץ עכשיו לפה. הייתי קופץ על החרטה הזה. אני לא יודע אם הוא יקפוץ, ואני גם לא יודע מאיזה כיוון הוא יצא אחר כך. תבין שהוא יקפוץ לשם, מאיזה כיוון הוא יצא. או, יש פה את החבר'ה גם שמסתובבים, תראה כמה הם פה. אחד הלך. אני אנסה לקפוץ לכאן, אני יודע. או, יופי. אלה עכשיו יראו אותי, זה בטוח. שאני ארוץ משם הם יראו אותי, זה בטוח, 100%, אני אומר לך תכלס. אני יכול אולי להרוג אותם ויהיה פה בלגן. יש לי 1, 2, 3, 4, 5. 5 כאלה, 1, 2, 3, 4, 5, אולי אני אצטרך לעשות את זה. יש לי את זה, 1, 2, 3, 4, אין עוד. לא, זה לא ילך. אולי לא יתפוס אותי. מזל. Finally, this door will lead to a thief. טוב מאוד. Now I must get back. תחזור, תחזור, תודה רבה. אחלה. אחלה, אחלה, אחלה. זאת הדלת לאן? מזל. And eyes front. The warlord is arriving and will tolerate no disorder. נו, ומה עושה החמור הזה עכשיו? כישוף על המים? Better. הורג אותו. It's good. The balance too. The hilt is still a bit tight. Let us see if the edge is better. Whoever bears arms against us is not one of us. You chose the wrong side. אני מקווה שההוא אצלי שלי לא יקפוץ. זה הוא. Allah, not you. איך הוא הגיע אליו? אל תצא, אל תצא, אל תצא, אל תצא. איזה חרב חזקה. איזה חרב חדה צריך בשביל להכניס את זה ככה בין העצמות, בין הריאות, בין הזה. מאיפה באת אתה עכשיו? מאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא? הביא את כולם, תסתכל איזה מטומטם. חמור כזה, לא נשמור. Yeah.
תן לו, דווקא בי פגעת. זהו, הלך, אחי, כל המים אדומים. אי אפשר להציל אותו, בטח נכניס לו את זה ללב או משהו. We should free the others. Then you can lead your men outside. I will deal with Wasif. Outside? Don't be foolish. This is the perfect beginning. We are going to pull this place down. יופי, יופי. הוא איתי, הוא רוצה לשרוף את המקום הזה אל עד היסוד, מצוין. זה טוב שיש מישהו שעוזר לי. מה קרה? זה אס... או, צריך לתרגל מפתח עכשיו. מאיפה אני מתרגל מפתח? מפתח, מאיפה? אי אפשר להשתמש בציפור עדיין. מאיפה אני מתרגל על המפתח? מפתח, מפתח, לא ראיתי מפתח פה בשום מקום. דודה שלו סגר הכל. רוב הסיכוי מפתח פה אצל מישהו. איפה? איפה היה גלין? הנה. זה דבר ראשון. זה דבר שני. עכשיו צריך ללכת להביא את המפתח. צריך לתרגל למפתח, איפה? הנה. זה. זה. זה בחור עם המפתח, זה החבר'ה שצריך לשחרר, זה החבר'ה פה למטה מסתובבים. עכשיו צריך לסמן את כולם, כולם סימנו זה בשביל לדעת איפה או מי נמצא, וזה יהיה מצוין. הם פה מלא. זהו, בערך ככה סמן את כולם פלוס מינוס לדעת איפה כל אחד נמצא, שלא יהיה פה הפתעות. צריך להגיע להוא עם המפתחות. הנה, הוא שם, הכלב הזה. פה, מסתובב.
הוא גדול. There is the warden. כן, זה רק לקפוץ עליו מפה. תראה כמה הם פה, זה רק לקפוץ עליו ואז פשוט לא יודע מה לעשות. אני יכול לעשות ככה? לקפוץ עליו ואז לקפוץ לפה ולהתחיל להתחמק. ברגע שזה ילך. הגדול בטוח אני הולך עליו, זה פה עם משחקים. רוץ, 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 רוץ. יאללה, עכשיו שחרר את כולם. הם חפשים, הם חפשים, לא יודעים איפה אני נמצא, זה טוב. וואו, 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 וואו. פה הכל נקי. אוי. איפה באת לי עכשיו? איפה נקי הכל? צריך לשחרר את כולם, זה הכי חשוב. זה לוקח שעות. 32 דקות. יאללה חבר'ה, צו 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 יאללה יאללה יאללה, כולם יתפוס חרבות, כולם יתפוס דברים, יאללה לכו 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 Your men are free. Now I must find Wasif. There's a signal fire just above here. Once lit, it will raise an alarm throughout the garrison. The guards will come to us. And I will find a way into his room while he is alone. All right. I will light the fire. להדליק את האש. Do not forget our agreement. I have not forgotten. צריך להדליק את האש, כולם יבואו לכאן. כל השומרים כביכול יבואו לפה. ואז אני יכול ללכת ולחסל אותו, הוא יהיה לבד בחדר או משהו כזה. כונן. או, איזה גדול. איך הם יודעים שהאש נדלקה? מה זה עושה עשן או משהו כזה? אני צריך להיכנס אליו לבית. אני בעיקרון לא... אני בעיקרון לא נכנס לקרב. מה סגור?
Get Wasif. I will deal with any other guards. דלת נעולה, נו, ומה? צריך להיכנס פנימה. איך אני נכנס? צריך מפה איך שהוא יכנס למרפסת. איזה טבעה, תתאפס על זה כבר, יהיה פצוע. אתה חמור או מה? בחייאת, אתה חמור או מה? הוא לא יכול לקפוץ? הוא לא יודע שאפשר לקפוץ? או, תודה. זהו, צריך פשוט לחסל אותו. זה לא הוא בכלל. הוא צריך להיכנס פה. איך אני אמור להיכנס פנימה? עכשיו יצא שד. What do we do? We are surrounded. Be silent. Take this down quickly. The Zindiq Ali and his rebels have attacked the garrison. Request reinforcements. Seal the letter. When the door is breached, find a way through and deliver it to the Khalifa. On your life. איפה הם באים לפה? זהו, זה כל הסיפור איתו. משחק פצוע, באמת, משחק פצוע. משחק פצוע. בכל המשחקים, זה בוס כאילו, זה צריך להיות בוס, זה מישהו שאמור, אתה צריך, אמור להילחם נגדו. פה אתה פשוט קופץ עליו מרחוק וסוף הסיפור. אין קרב איתו בכלל. זה... לא יודע. אין השקעה פה בכל הקטע של הקרבות, בכלל אין השקעה פה, בכלל. אפס, אפס השקעה. אפס השקעה בקטע של הקרבות. זה עוד אחד, בסוף צריך להרוג אחד גדול, כאילו, אחד מישהו, הבוס הראשי שלהם, משהו כזה, אלה המשנים. כאילו, זו קבוצה שמורכבת מכמה חבר'ה, עד שנגיע לאחד הגדול. לשף אולי, למישהו, לא יודע. או שזאת תהיה המפלסת הזאת בסוף, הנה, זה הדבר הזה שמסתובב. יכול להיות שזה יהיה הבוס האחרון בסוף.
זהו, מת. זה כאילו הוא הרג אותו, כאילו. We will have to fight our way out. Our revolution begins now! With me! לא, אחי, אני לא נלחם. This may not be good. Hey! Down on you! That's it! Hear that crash! There you are! אני לא צריך להילחם פה, זה לא הקרב שלי. אני ראיתי את הבוס, הבוס הראשי. שם ינחמו. יאללה, תוביל, תוביל, תוביל. Do you lack the stomach for an honest fight? No, I just prefer an honest assassination. Damn. I hope you train your man better than the warlord trained his. Can you not see for yourself? The fight is almost over already. I got a little bit. Oh, we made it! That was close. Not close. Whoa, whoa, whoa. No, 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 no. No, no, you're ablin. Whoa, whoa. With a venom. Perhaps not. Zeus! Zeus! Checking yourself, Dave? Checking yourself, צריך להרים את החבר'ה, דחוף, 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 דחוף. נו, תרים אותם כבר. או, איזה טבא. למה? מה? שר הרשע הראשי? למה? שטויות. Keep up! We are close! The victory is ours! We are with you, Sahib Azed! זהו. A good day. I will meet you at the bureau. הוא יפגוש אותי בביורו, זה במפקדה של המירד. 40 דקות אחי. אמרתי לך, זה סרטון שלם, הפריצה הזאת תהיה סרטון שלם. We will have freedom or death. God is great. There is no God. God is great. There is no God. זהו בקיצור עד לפה? את זה נראה בהמשך? I should return to Funav at the bureau. כן, אנחנו נפגוש אותו בביורו. את זה עשינו? זה מושלם, זה הושלם, זה הכל טוב, זה מה?
עכשיו זהו, כי יכול כבר לגשת לקאנון. עוד לא. עוד לא. עוד לא. אבל נראה לי עכשיו זה כבר המשימה האחרונה. זה כבר נראה לי תהיה המשימה האחרונה. צריך לגשת לכאן בקיצור. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.